כשאדם רואה שחס ושלום מתגברים עליו הדינים, לפעמים זה ברוחניות, לפעמים זה בגשמיות, בממון, בפרנסה, אולי בכל מיני צערים, צער שהנפש עוברת, אומר רבנו, איך ימתיק את הדינים? אמנם יש הרבה עצות על זה. שתי עצות. העצה הראשונה זה שאדם יקפיד להדליק נר לכבוד הצדיק, שיהיה תמיד דולג בביתו, נר של שמן זית שדולג תמיד בביתו, על ידי זה ממתיק את הדינים השורים עליו. דבר שני, אומר רבנו, לדון לכף זכות כל האדם. ובפרט, אומר רבנו, בספר המידות, ובפרט שאדם מלמד זכות על השונאים שלו ועל אלה שמצערים אותו, ומתבונן בנקודה הטובה של כל זה, על ידי זה מבטל את הדינים מעליו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.